רואה החשבון א' מהצפון משמש כבר שנים עד מומחה במשפטים מטעם בתי המשפט. חוות דעתו היא גורם מכריע בפסקי דין. רק פרט אחד קטן מוסתר כבר שנים מהנאשמים, עורכי דינם ואפילו מהשופטים. העד המומחה הוא למעשה עבריין מורשע בעל עבר פסיכיאטרי. התחלתי לחקור אודותיו. את הפרטים האלה גילה עורך הדין מאיר גבעתי לגמרי במקרה. כשביקש לחפש פרטים על אודות ניסיונו המקצועי של העד המומחה, להפתעתו הוא מצא שא' הורשע ב-30 עבירות מס והתחמק מתשלום מיסים בסך של כ-200,000 שקלים. אקטואר בעניינים כלכליים בעצם מורשע בעבירות כלכליות הוא בעצמו. על עבירות אלה הוא נידון ל6 חודשי עבודות שירות. בגזר דינו ציינה השופטת אורית קנטור כי הפרעותיו הנפשיות פוגעות ביכולתו לקבל החלטות. על פי התזכיר, הנאשם מאובחן כסובל מהפרעה דו-קוטבית וחרדה. קיים פער בין יכולותיו הקוגניטיביות לבין מצבו הרגשי, ועל כן יש חשש כי קיימת הפרעה בשיפוט. הנאשם נוטל טיפול תרופתי קבוע, והיה מצוי בטיפול פסיכותרפויטי. זה נראה לי מאוד חמור שהאקטואר שמורשע על ידי ערכאות משפטיות, כשיש גזר דין נגדו, יכול לכהן כמומחה מטעם בית המשפט. למרות כל זאת בחרה הנהלת בתי המשפט להתעלם מהעבר הפסיכיאטרי והפלילי, והחליטה לאפשר לו להמשיך בתפקידו כעד מומחה, כשהיא מסתירה זאת במודע מהשופטים שמסתמכים על חוות דעתו. מן הראוי הוא שהשופטים ידעו את מצבו של אותו מומחה, שמעמדו גבוה משל עד רגיל. במכתב רשמי כותב היועץ המשפטי של הנהלת בתי המשפט לעד המומחה, הוחלט שלא להפיץ את התלונה לידיעת השופטים והמזכירים הראשיים. חילופי המכתבים האלה מתנהלים בזמן שהאיש מרצה עבודות שירות. זה שיקול דעת של הנהלת בית המשפט. ראשון רואה חשבון שלי בתוקף 24 שנים. הופעתי לפני משה גל, מנהל בתי המשפט, וקבעו שאין שום מניעה שאני אמשיך לעבוד כמומחה של בית משפט. עורך הדין גבעתי לא מוותר ופונה שוב להנהלת בתי המשפט. ניתנה החלטה הייתי קורא לה לא פחות משערוריה. בתגובה כותב לעורך הדין לייזר, החלטתנו בעניין מינוי של רואה החשבון למומחה בית משפט התקבלה על יסוד קבלת התייחסותו של רואה החשבון לתלונה שהתקבלה כנגדו. בכל מקום הלכו, שפכו את דמי, לסמכו עליי, בכל המקומות כמעט. העורכי דין, מי שלא אהב את התוצאה של חוות דעת, הלך ללכלך. בינתיים ממשיך א' על פי הצהרתו לתת חוות דעת לשופטים הנסמכים עליה וחורצים גורלות, כשהם אינם יודעים מה מצבו הנפשי של מי שעומד מולם, וכי מדובר בעבריין מורשע. מהנהלת בתי המשפט נמסר בתגובה, בגזר דינו של העד המומחה נכתב כי הוא הסיר את מלוא המחדלים עוד טרם הגשת כתב האישום והחזיר את הכסף לקופת המדינה. הנ"ל ריצה בגין הרשעתו עבודות שירות לתועלת הציבור. נוכח הדברים החליט מנהל בתי המשפט דאז כי אין יסוד לתלונה והטיפול בעניין הופסק. תגובה מוזרה. בהמשך כתבות חדשות 10 הערב, שליחנו למילאנו עם אלפי האוהדים הישראלים שטסו לעודד את מכבי כל הדרך לפיינל פור. צובעים את מילאנו בצהוב. אחי הוולי. אני שמה פס על כולם, יש לי בטריות בתחת. במילה אחת פרחה. לא משנה מה תגידי לה, היא תמיד תרצה להיות צודקת. אין לי כוח לשמוע את